בצפון, בשעה שאנחנו מנטרלים שם את נשק המנהרות של החיזבאללה, כפי שאנחנו עושים בשיטתיות גם מול החמאס. וכמובן אנחנו מצפים היום באום, בעוד שעה קלה, תהיה החלטה נגד החמאס. אני מקווה שיהיה לרוב, אבל מסופק אם יהיה לרוב ששני שליש. זה כמו החלטה בקונגרס על איראן. רוב יהיה, אני מקווה. אבל אנחנו מצפים גם לא רק לגינוי של החמאס, אלא גם להחזרת שבויינו ונעדרנו. הם תמיד לנגד עינינו. כפי שכל אחד שיוצא למשימה מטעם המדינה, או כל אחד שיוצאת למשימה מטעם המדינה, הם יקרים לנו, ואנחנו חייבים בהחזרתם לארצנו. בצפון, מול חיזבאללה, יש להם שני כלים. כלי אחד המנהרות, אנחנו שוללים אותו. יש כלי שני. הכלי השני הוא הנשק, נשק הרקטות, כמובן אתם מכירים את הנשק הסטטיסטי, אבל מה שהם באמת רוצים זה נשק מדויק שמאפשר להם לפגוע בחדר הזה ברדיו של 10 מטר. זה כמובן משנה את מאזן הכוחות באופן קיצוני. לפי התוכנית של חיזבאללה, הם היו אמורים להיות מצוידים היום באלפים של טילים מדויקים כאלה, וברגע זה יש להם כמה עשרות בודדות. הסיבה שיש להם כמה עשרות בודדות, בין השאר יושבת בחדר הזה, זה שילוב הכוחות של המוסד, צה"ל וכל מערך הביטחון שלנו. אנחנו שוללים מהם, לא בצורה מוחלטת, אבל בצורה מרשימה מאוד, גם את הנשק הזה.